שלום לכולם, לי קוראים גל ולשותפה שלי קוראים נאוה והיום נציג פרויקט בעיבוד קול. אז הפרויקט שלנו בעצם עוסק בזיהוי לחץ וחרדה באות הדיבור. למדנו מהרצאות שאפשר ללמוד מאות הדיבור דברים לגבי המאפיינים בעצם לגבי הדובר כמו גיל ומין וגם על המבנה הלשוני כמו השפה שבה מדברים, אבל אנחנו בחרנו להתמקד דווקא בזיהוי לחץ. ובאמת בשנים האחרונות ראינו, בזמן האחרון יצאו על זה הרבה מאוד מחקרים של איך ניתן לזהות גם רגשות, אבל זה נושא אחר, וגם באמת לחץ, וזה בעצם מה שרצינו לבדוק. אז בעצם השאלת מחקר שלנו הייתה, האם ניתן באופן ברור לזהות לחץ וחרדה באות הדיבור, והאם באמת יש פיצ'רים שמצביעים על לחץ וחרדה. אוקיי, אז למה בחרנו לחקור זיהוי לחץ ולמה זה יכול להועיל? אז בעצם הנושא עניין אותנו בגלל כל מה שקרה בשמחת תורה, כל אירועי השביעי לאוקטובר. בעצם אם עד היום היה קשה לייצר דאטאבייס של הקלטות שמובא בהן לחץ באופן טבעי, מה שקרה בכל השביעי לאוקטובר זה שבעצם המון המון אנשים הקליטו או דיברו בטלפון והם היו באמת בזמן לחץ אמיתי, בזמן מצוקה, ונוצר דאטאבייס שהוא בעצם אמיתי שאפשר לחקור אותו, ואנחנו בעצם מקוות שהמסקנות שנצליח להגיע אליהן במהלך המחקר יוכלו לעזור בבניית מודל שישמש לגורמים ביטחוניים ויוכל לעזור בעצם לזהות לחץ במצוקה. אז מטרות המחקר שלנו זה למצוא מאפיינים ברורים שמעידים על לחץ וחרדה באופן כללי, וגם למצוא מאפיינים על סוגי לחץ ספציפיים, ואם נצליח אז לנסות למצוא גם קלאסטרס שיפרידו בין סוגי הבעות הלחץ. אז האתגרים בעצם שצפויים לנו במחקר הזה הם שני אתגרים. אתגר אחד שהוא יותר כללי, זה שבעצם כל בן אדם מביע לחץ בצורה שונה, ובמיוחד במאורעות כאלו קיצוניים כמו שקרו בשביעים באוקטובר, כל אחד הביע שם בהקלטה אחת, שמענו הרבה מאוד סוגים של הבעות לחץ. יש אנשים שמביעים את זה בדיבור בשקט, בלחש, בצעקות, צרחות, בכי, גם כאלה שמדברים בטון רגיל. אז בעצם היינו צריכות להתמודד עם כל מיני סוגים של הבעות לחץ שונות, ובאזור היותר אישי בעצם זה דאטה שאף פעם לא נגעו בו. זה פעם ראשונה שמישהו מנסה בעצם ליצור מזה דאטאבייס, ואנחנו היינו צריכות לקחת את ההקלטות ולנסות לראות איפה באמת מובא הכי הרבה לחץ, ורק את הקטעים האלו לקחת, ובעצם סוג של ליצור דאטאבייס משל עצמנו, בשביל בעצם לחקור את כל הנושא. אז הנחת המחקר שלנו היא שאנחנו כן נוכל למצוא פיצ'רים ובעצם מאפיינים שיזהו לנו לחץ באופן ברור, אבל אנחנו לא בטוחות שאנחנו נוכל למצוא מאפיינים שיזהו את כל, יפרידו בין כל הקטגוריות שאנחנו רוצות לחפש, אבל אנחנו כן חושבות שנמצא מאפיינים שכן יזהו חלקים מסוימים מתוך הקטגוריות, ונרחיב על זה בהמשך. אוקיי, אז מה הם שלבי העבודה שלנו? אז בהתחלה אנחנו בעצם נעשה עיבוד ההקלטות, שבעצם זה למצוא את ההקלטות שבהן מובע לחץ, ליצור איזשהו דאטאבייס, לשמוע את ההקלטות, בעצם לחתוך בכל הקלטה את השניות שאנחנו חושבות שמובע בהן הכי הרבה לחץ. אחרי זה אנחנו בעצם נחלק לקטגוריות, נסווג כל הקלטה לפי הקטגוריה המתאימה. אחרי זה אנחנו נעשה תזה, זאת אומרת במאמרים שמצאנו אנחנו נבדוק אם יש פיצ'רים ומאפיינים שמעידים על לחץ. אחרי זה נכניס את ההקלטות לפרט, נחלץ עבור כל הקלטה את ה-intensity, pitch ו-duration, ונכניס את הכל לטבלאות מסודרות. אחרי זה לפי המאמרים שקראנו, אם יש מאפיינים מסוימים שבאמת מעידים יותר על לחץ, אז אנחנו נחלץ גם אותם באמצעות סקריפט של פייתון שנבנה. ואחרי זה, אחרי שבעצם יש לנו את הנתונים עבור כל הקלטה, אז קודם כל עבור כל קטגוריה, אז אנחנו נמצא איזה שהם מאפיינים משותפים בין כל ההקלטות. אחרי זה בין כל הקטגוריות יחדיו ננסה למצוא אולי יש מאפיינים משותפים ברורים
עבור כולם, כל הקטגוריות שיכולים להביע ולהעיד על לחץ וחרדה. אם נצליח, ננסה למצוא קלאסטר שיפרידו בין הבעות לחץ שונות, ובסוף נרשום את מסקנות הניסוי והמלצות וצעדי המשך לבניית מודל אם הניסוי יצליח. אז בשלב הראשון, עיבוד ההקלטות, בעצם לקחנו ממאקו, הם איגדו את כל ההקלטות שהיו בשביעי באוקטובר, גם הקלטות וגם שיחות טלפוניות, ומשם לקחנו את רוב ההקלטות. את ההקלטות האלה בעצם אנחנו לקחנו וחתכנו לפי השניות שבהם הוא בא הלחץ, ויצרנו מזה בעצם דאטאבייס בתוך דרייב, שגם אותו צירפנו. פה ניתן לראות כל מיני הקלטות שחתכנו וצירפנו אותן, אבל כרגע לא נשמיע. נעבור רק שקף הבא. יש פה בעצם חלוקה לקבוצות לפי קטגוריות. אז בעצם בהתחלה, במה שהצגנו בכיתה, אנחנו חשבנו שיהיה לנו 6 קטגוריות עיקריות, שעבורם אנחנו בעצם נסווג את כל ההקלטות, אבל במהלך העיבוד ההקלטות שלנו, כשחתכנו את כל ההקלטות, אז בעצם ראינו שאת הקטגוריה של רגיל בטון גבוה, יש לנו קצת חוסר בדאטה, והיה לנו קשה לסווג לקטגוריה הזאת, אז החלטנו לוותר עליה, ונשארנו עם 5 קטגוריות, לחץ, שקט, רגיל, צעקות, ודיבור שהוא משולב בכי, ולכל אחד מהם יצרנו דאטאבייס, אפשר להיכנס פה לכישורים וגם לשמוע את ההקלטות. אז זה השלב השני. אוקיי, אז בשלב הבא זה בעצם התזה שלנו. נבדוק בתוך המאמרים איזה פיצ'רים בעצם יכולים לזהות לחץ וחרדה ועל פיהם אפשר לסווג. אז במאמר הראשון ראינו שמשתמשים בשלושה מאפיינים, שזה MFCC, Intensity ו-Mean Energy, ופה במאמר הם גם השתמשו ב-MFCC בשילוב עם ממוצע וסטיית תקן, שזה המאפיין שהם אומרים שבעזרתו הם הצליחו לסווג בצורה הכי טובה. ופה בטבלה בשקופית ניתן לראות שבאמת כשהם לא השתמשו ב-MFCC התוצאות היו נמוכות באזור ה-20%, וכשהם השתמשו ב-MFCC התוצאות עלו מאוד, בערך 70 או 60, תלוי באלגוריתם שהם השתמשו, וכשהם השתמשו ב-MFCC עם סטיית תקן וממוצע זה בכלל עלה, גם זה תלוי קצת באלגוריתם עצמו, אבל לפי חלק מהאלגוריתמים זה באמת עלה וזה עזר לסווג. במאמר השני השתמשו ב-TEO, אנחנו תכף נרחיב על כל מדד ונגיד בדיוק מה הוא אומר, אבל כרגע אנחנו רק אומרות מה מצאנו במאמרים. אז זה עוד מאפיין פיצ'ר בעצם שהשתמשו בו, ועוד פיצ'ר שהשתמשו בו זה בעצם התמרת פוריה מהירה, שהם אמרו פה במאמר שזה עוזר יותר כשבונים מודל, וזה לא באמת עוזר בדיוק לסווג ללחץ וחרדה, אבל כן בחרנו להוסיף את זה אצלנו בניסוי, בשביל שאם בעתיד ירצו לבנות מודל, כבר יהיה את זה. אוקיי, עכשיו השלב הבא זה שלב הפרט, בעצם אנחנו נכניס את ההקלטות לפרט ונחלץ את המאפיינים של intensity, pitch ו-duration, ואחרי זה אנחנו נכניס את כל הנתונים לטבלאות מסודרות. אז אפשר לראות פה דוגמה להקלטה שהכנסנו לתוך הפרט, ההקלטה של ראם בטיטר זיכרונו לברכה, הוצאנו מינימום, מקס של pitch ואינטנסיטי וגם את ה-duration עבור כל הקלטה. אפשר לראות שהאינטנסיטי הוא מאוד גבוה. זה דוגמה נוספת, ההקלטה של מתי וייס זיכרונו לברכה, גם פה האינטנסיטי הוא יחסית גבוה. וגם אפשר לראות בפיץ' מין קפיצות כאלה, שגם אולי מעידות על משהו, צריך לבדוק את זה. נכון. פה הכנסנו את הנתונים לטבלאות מסודרות לפי הקטגוריות שהצגנו למעלה. יש פה גם קישור לכל טבלאות הנתונים, אפשר להיכנס ולהסתכל. וזה בעצם שלב של הפרט. אוקיי, אז השלב הבא זה בעצם להוציא בעזרת פייתון את כל המאפיינים שמצאנו במאמרים, שזה MFCC, TEO והתמרת פוריה מהירה. אז נסביר עכשיו קצת על כל אחד מהמאפיינים. אז בעצם MFCC זאת שיטה לחלץ תכונות מתוך אות הדיבור, שהן תכונות שאנחנו בתור בני אדם שומעים באות הדיבור, זה בעצם לתפוס את התכונות
בתוך התדר שאנחנו כבני אדם שומעים, וזאת בעצם השיטה הכי נפוצה היום בתחום הזה של עיבוד קול. אז בעצם זה הסקריפט שעשינו בפייתון בשביל להוציא את ה-MFCC, הוצאנו את המינימום, את המקסימום, את הממוצע ואת סטיית התקן, כמו שראינו במאמר הראשון בעצם, ואלו הטבלאות של הנתונים לפי כל הקטגוריות, גם אותם אפשר למצוא בתוך הדרייב שאנחנו מצרפות. אוקיי, המאפיין הבא הוא TEO, אז בעצם המאפיין הזה, מה שמיוחד בו הוא שימושי בעצם לאיתור ואפיון צלילים חולפים, זאת אומרת שינויים פתאומיים בדיבור. בעצם יש פה איזושהי חלוקה של ההקלטה, ובעצם נבדוק אם יש איזשהו שינוי פתאומי, והמדד הזה הוא רגיש לרעשי רקע. ככל שיש יותר רעש רקע זה יכול לפגוע בעצם בזיהוי ובאפיון המדויק של המדד הזה, ואנחנו בעצם נראה את זה גם עכשיו בהקלטות. אז זה הסקריפט בפייתון. אנחנו הוצאנו גם עבור כל הקלטה וגם עבור כל קטגוריה, זאת אומרת מדד TEO כללי לקטגוריה ומדד TEO פרטי לכל הקלטה בתוך כל קטגוריה. פה זה בעצם, אנחנו הוצאנו ממש את המדד עבור כל ההקלטות, אפשר לראות את זה. לדוגמה, בקטגוריית צרחות אפשר לראות פה שההקלטה של מאיה רגב שהיא צועקת אבא יחסית מאוד נמוכה, לעומת זאת בהקלטה של בלב במסיבה שהוא צועק וואי יורים עלינו, זה מאוד גבוה. אנחנו רוצות לנסות ולהבין למה יש פער כזה קיצוני בין ההקלטות. גם פה בלחש יש הקלטות שהן יחסית גבוהות יותר, ובעצם אנחנו ננסה להסביר את זה עכשיו. אז אפשר לראות שבהקלטה עם הערך הנמוך ביותר של מאיה רגב שהיא צועקת אבא, אנחנו הוצאנו את הפלוט של האינטנסיטי ואת הפלוט של ה-TEO, ואנחנו יכולות לראות פה איזושהי התאמה. בעצם האינטנסיטי הוא יחסית גבוה, ואז יש איזשהו שינוי פתאומי בעצם בקול, איזושהי שבירה בקול, והוא חוזר עוד הפעם להיות גבוה. גם כן פה אפשר לראות בפלוט שבעצם זה רציף, ואז יש איזושהי הפסקה ועוד פעם הרצף חוזר. לקחנו הקלטה שהערך בה היה יחסית רגיל וממוצע בין כל שאר ההקלטות, ואפשר לראות שיש פה שינויים שהם יחסית יותר הרבה לעומת ההקלטה הקודמת, וקיבלנו ערך שהוא רגיל. ולעומת זה פה לקחנו את ההקלטה שבה קיבלנו את הערך הגבוה ביותר של ה-TEO, ואפשר לראות שיש המון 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 שינויים פתאומיים בקול, ואנחנו יכולות לנסות ולהסביר את זה שבעצם ככל שיש יותר שינויים בקול, ככה המדד גבוה יותר, וככל שיש פחות שינויים בקול, אז המדד נמוך יותר, וזה בעצם ההסבר למה היה לנו פער הזה בין הערכים. אז פה ניתן לראות בעצם את המין TEO עבור כל קטגוריה, לקחנו את כל ההקלטות באותה קטגוריה ועשינו ממוצע על ה-TEO של כולן, וניתן לראות שבקטגוריות וויספר וקווייט יש לנו ערכים שהם קצת יותר קיצוניים משאר הקטגוריות שהן יחסית די תואמות, ואנחנו רוצות בעצם לנסות להוציא את ההקלטות שיש להן ערכים קיצוניים ולראות איך זה בעצם משפיע על המדד של המין TEO. אז בואו נראה את זה. בעצם כאן ניתן לראות בכל קטגוריה שיש לנו ערכים קיצוניים את ההקלטות שבעצם עכשיו אנחנו נוציא ונראה איך הן משפיעות על המדד. אז אחרי שהוצאנו בעצם קיבלנו שבאמת הוויספר ירד מאוד, גם בסקרים קצת ירד לנו המדד, בקווייט לא ירד לנו המדד בגלל שפה לא הורדנו שום הקלטה, בגלל שאם נחזור רגע לסיווג הקודם של ההקלטות, למדד סליחה, אנחנו נראה ששם הערכים של המדד של ה-TEO הם בעצם מתפלגים סוג של חצי חצי. יש לנו חצי שהם בין 1,000 ל-2,000 וחצי שהם מעל 2,000. אז בגלל זה אנחנו לא הוצאנו פה אף הקלטה, ובגלל זה גם המדד נשאר אותו דבר. ועכשיו בעצם אפשר אולי סוג של להגיד שמין TEO הוא יכול
הוא מהווה בעצם מסווג עבור הקטגוריה של quiet, כי אנחנו רואים שבו הערך הכי גבוה. אנחנו רוצות פה להוסיף הערה ש-TO הוא כן מושפע, כמו שאמרנו, מרעשי רקע, ויכול להיות שבגלל שאנחנו לא הסרנו רעשי רקע מהקלטות מסוימות, אז כן יש פה איזשהו שוני שצריך לבדוק אם זה משפיע או לא משפיע. אנחנו חושבות שזה כן משפיע, ואנחנו תכף נדון בזה קצת יותר, אבל זה גם משהו שצריך לבדוק. אוקיי, אז מדד FFT זה בעצם החמרת פוריה מהירה, שבעצם האלגוריתם של FFT הוא בעצם מפרק אות לתדרים ומאפשר לנתח את תוכן התדר. כמו שגל אמרה בהתחלה, זה משמש בעיקר בשביל אלגוריתמים, בשביל מודלים שרוצים כבר לבנות בהמשך, כמו לדוגמה F0 או אלגוריתמים לזיהוי גובה. גם המדד הזה של FFT הוא יכול להיות מושפע מרעשי רקע, וזה בעצם יכול להסוות או להראות את תוכן התדר של האות המקורי. זה הסקריפט בפייתון שהרצנו, גם פה הרצנו עבור כל הקלטה וגם עבור כל קטגוריה. פה אפשר לראות את בעצם המדדים שקיבלנו עבור כל הקלטה. פה בקטגוריית רגולר, יחסית לקיצון הרגיל, קיבלנו קיצון מאוד מאוד חריג בשתי הקלטות, שנושק כאילו ל6,000. נשים לב שפה בקטגוריית צרחות, איפה שהיה לנו ערך נמוך ביותר ב-TEO, בהקלטה של מאיה רגב, פה קיבלנו את הערך הגבוה ביותר, ובמבלה במסיבה שקיבלנו את הערך הגבוה ביותר, פה קיבלנו ערך שהוא יחסית נמוך יותר. אז בעצם אנחנו נוציא עוד הפעם עבור כל קטגוריה את הממוצע של ה-FFT. אפשר לראות שפה בוויספר הערך יצא נמוך ביותר. גם פה אנחנו נסיר את ה-outliers שאנחנו חושבות שיכולים להשפיע. וברגע שנריד שוב, אז נראה שיחסית white, regular, string ו-try יחסית הם קרובים יותר בערכים לעומת whisper שהוא מאוד מאוד נמוך. וגם פה בעצם כשבדקנו אז ראינו שכחצי מההקלטות הם בטווח ערכים בין 100 ל-500 והחצי השני בין 1,000 ל-1,150, וכשזה קרה ככה שחצי מההקלטות כך וחצי מההקלטות כך, אז בעצם הערך של המדד היה נמוך. נעיר הערה שגם פה יכול להיות שרעשי הרקע הפריעו והם השפיעו על התדר של האות. אוקיי, אז בשלב השישי בעצם אנחנו רוצות למצוא מאפיינים משותפים, גם עבור כל קטגוריה בנפרד וגם עבור כל הקטגוריות יחד, ונרצה גם לבדוק אם אנחנו יכולות למצוא קלאסטר שבעצם מפריד לנו בין הבעות לחץ שונות. אוקיי, אז אני אסביר רגע את הטבלה. בעצם עבור כל קטגוריה נתנו פה את המאפיינים המשותפים, ונתנו טווח ערכים כללי של כל ההקלטות וגם טווח ערכים של רוב ההקלטות, כי כמו שראינו, כשהורדנו את האוטליירים אז קיבלנו טווח אחר. וגם ניסינו לתת סיבה אפשרית לשינוי בטווח. אז ניתן קצת, נראה כמה דוגמאות באמת על הערכים עצמם. פה למשל במין אינטנסיטי, ראינו שכל ההקלטות הן בטווח של 62 עד 76, אבל כשהורדנו את האוטליירים, אז הגענו לטווח שרוב ההקלטות בו בעצם זה 64 עד 74, ובעצם השוני הזה, ממה שאנחנו הצלחנו לבדוק, זה שיש הקלטה אחת שהיא עם הערך הנמוך ביותר, שבה מדברת ילדה, יכול להיות שזה משפיע על הערך של האינטנסיטי, וגם בהקלטה עם הערך הגבוה ביותר בעצם היה שם דובר עיקרי, וברקע היה עוד דובר, אז זה גם משהו שיכול להשפיע על האינטנסיטי. עוד דוגמה למשל בקטגוריה של דיבור שקט, ניתן לראות נגיד במין... מה? סליחה, אני העברתי לך באמצע. רציתי לדבר על זה. מה אמר? לא, לא נורא, בסדר, זה היה טוב. טוב, אני עושה כאילו אני מעבירה לזה שוב, אוקיי, סליחה. הרגשתי לא נעים את כי רוצה יצאתי שאני לדעת, אדבר אוקיי. פה על עוד טוב, משהו? לא, לא, זה טוב, תעברי. אוקיי. 3, 4.
אז אם רגע פה נעבור לקטגוריה של דיבור שקט, ניתן לראות למשל במין MFCC וב-STD MFCC, שגם יש שינוי בין כל ההקלטות לרוב ההקלטות, ואנחנו שמנו לב שזה בגלל שבהקלטה מסוימת, שבה היה את הערך הגבוה ביותר, היה רעש רקע, כמדומני של מסוק, אני לא בטוחה, אבל היה שם רעש רקע שאנחנו חושבות שהוא כן השפיע שם על הערך. אם נעבור ללחש, נראה שפה בכלל מצאנו רק שני מאפיינים בעצם שיש ביניהם ערכים שהם משותפים ורק על פיהם הצלחנו סוג של לסווג לחש, ואנחנו יכולות בעצם להגיד גם שמצאנו רק שני מאפיינים כי דיבור בלחש הוא קצת יותר קשה לזיהוי מבחינת הלחץ, קצת יותר קשה לזהות שם לחץ, כי זה לא כמו שבן אדם צועק או שהוא בוכה שממש אפשר לראות שינויים, זה קצת יותר כביכול רוגע לעומת שאר ההקלטות, אז בגלל זה באמת לא מצאנו פה הרבה מאפיינים שמסווגים את הלחץ. פה גם עשינו את זה לרגיל ולא מצאנו פה לא הרבה מאפיינים, אבל קצת יותר בעצם בקטגוריית הלחש. אז אם נעבור רגע לסיכום של הדברים, שזה בעצם כל הקטגוריות יחד. עד עכשיו עשינו לכל קטגוריה בנפרד, וכרגע זה כל הקטגוריות ביחד. אז פה ניתן לראות שבעצם לצעקות ודיבור משולב בכי, וגם לדיבור שקט, אנחנו מצאנו בעצם 3 מאפיינים משותפים. ולרגיל וללחש אנחנו מצאנו רק מאפיין אחד משותף עבור כל ההקלטות. ואין אפילו מאפיין אחד שמשותף לכל הקטגוריות שמצאנו. אז זה קצת סותר את מה שאנחנו חשבנו שנקבל, ותכף אנחנו נרחיב על זה. אוקיי, מבחינת למצוא קלאסטר שיפריד בין הבעות לחץ שונות, אז כמו שראינו במדד ה-FFT ובמדד ה-TEO, בעצם היו 2 קטגוריות שלהם היה נגיד ב-FFT בוויספר את הערך הנמוך ביותר, וב-TEO לקרואייט היה את הערך הגבוה ביותר. אז יחסית את הקטגוריות האלה אפשר בעצם לסווג באופן שונה מאשר את הקטגוריות האחרות, וזה יכול להיות איזשהו קלאסטר להפריד את הבעת הלחץ של quiet וויספר באמצעות המדדים האלה FFT ו-TEO משאר הקטגוריות. לגבי מה שהראינו מקודם, בעצם אם נסתכל על ה-TEO ועל הערכים שקיבלנו עבור רוב ההקלטות, אז בעצם אנחנו יכולות להגיד שהמאפיין של הממוצע של ה-TEO יכול לעבוד קלאסטר עבור קטגוריות צעקות ובכי לעומת 3 הקטגוריות האחרות, כנ"ל גם לגבי שאר המאפיינים. לדוגמה, אם נסתכל על המינימום של ה-MFCC, אז נראה שרק קטגוריית רגיל לא נמצאת שם, ואז זה יכול להיות איזשהו קלאסטר להפריד בין קטגוריית רגיל, בעצם הבעת לחץ באופן רגיל, לבין הבעת לחץ בסוגי דיבור שהם שונים. אז בעצם סיימנו את השלב הזה, ואנחנו עוברות לשלב המסקנות. אז בעצם מסקנות הניסוי, אנחנו יכולות להשיג מספר דברים. הדבר הראשון זה שכן, מצאנו מספר מאפיינים שיכולים לעזור לנו בעצם לסווג הקלטות, כהקלטות שמובא בהן לחץ. אבל כן יש לנו איזשהו ניגוד להנחת המחקר, חשבנו שיהיה מאפיינים ברורים שיוכלו לסווג לנו את כל הקטגוריות ביחד, ובמהלך הניסוי מצאנו כי נכון, יש מאפיינים משותפים, אבל יש קטגוריות שזה לא כולל אותם, ויש להם מאפיינים אחרים. לדוגמה, אפשר לראות שבקטגוריות בכי וצעקות וגם שקט, קיימים מספר מאפיינים משותפים, לעומת קטגוריית לחש וקטגוריית רגיל, שיש בהם רק מאפיין אחד שמשותף לקטגוריות נוספות. מסקנה נוספת זה בעצם, כמו שגל אמרה מקודם, שלקטגוריית לחש וגם לקטגוריית רגיל, היה קצת יותר קשה למצוא טווח ערכים משותף ומאפיינים משותפים בין כל ההקלטות, אז זה היה קצת יותר קשה לסווג שם, והאמת שזה מפתיע כי הלחש זה עוד מובן, אבל דווקא בדיבור רגיל חשבנו שכן נצליח למצוא, והתפלאנו למצוא, כאילו יותר נכון שלא למצוא מאפיינים משותפים.
והמסקנה הרביעית זה בעצם, אנחנו חוזרות לטבע שלנו, ששם דיברו על האינטנסיטי, MFCC, TO ו-FFT, שהם היו מאפיינים שבעזרתם הצליחו לסווג לחץ, אז אצלנו בניסוי בעצם ראינו שגם האינטנסיטי וגם ה-MFCC היו משמעותיים, וכן הצלחנו בעזרתם לסווג את רוב ההקלטות כהקלטות שמובא בהן לחץ, ומבחינת ה-FFT וה-TO, זה יותר עזר לנו מבחינת הסיווג הכללי של הקטגוריות ולא עבור כל הקלטה. זה המין TO כן עזר לצעקות ובכי, אבל בסך הכל היה יותר פשוט לראות שבארבע מתוך חמש הקטגוריות הטווח הערכים הוא דומה, לעומת קטגוריית וויספר וקווייט בהתאמה ל-FFT ו-TO, ששם זה היה קצת יותר חריג מהשאר. אוקיי, אז נעבור עכשיו לשלב ההמלצות וצעדי המשך. אז בעצם יש לנו כמה המלצות לעתיד, לניסויים נוספים. אז ההמלצה הראשונה היא בעצם שצריך לאסוף עוד הקלטות. אנחנו לקחנו הקלטות מה7/10, זה היה מספר הקלטות יחסית מצומצם, אפילו שכן היו לנו לפחות 10 הקלטות בכל קטגוריה, אבל עדיין אנחנו חושבות שאם נאסוף יותר הקלטות, או יאספו יותר הקלטות, יותר נכון, וינסו גם עליהן להוציא את הנתונים ואת כל הפיצ'רים שאנחנו מצאנו, אז אולי בעזרת זה נוכל למצוא ערכים יותר ברורים ופיצ'רים יותר ברורים שעל פיהם אפשר לזהות את הלחץ בדיבור. המלצה שנייה זה בעצם להסיר את רעשי הרקע, כי כמו שראינו מדדי TEO ו-FFT הם כן מושפעים מרעשי הרקע, ואנחנו לא הצלחנו למצוא מסיר רעשי רקע חינמי ששמר על איכות ההקלטות, ואנחנו חושבות שאם אנחנו או מישהו אחר ינסה ויצליח להוריד ולהסיר את רעשי הרקע מההקלטות ושוב יעשה את כל התהליך של מציאת הערכים של כל המאפיינים, אולי כן יהיה שוני וכן יוכל להצליח למצוא טווח ערכים יותר ברור שדרכו אפשר לסווג לחץ וחרדה. המלצה שלישית זה בעצם לבנות סקריפט שהוא ינסה למצוא את הדברים המשותפים בין המאפיינים של גם כל קטגוריה בנפרד וגם של כל הקטגוריות. אנחנו עשינו את זה באופן ידני, ואנחנו חושבות שאולי סקריפט בפייתון יוכל למצוא דברים שאנחנו לא מצאנו, וככה בעצם הסיווג יהיה יותר טוב ומוצלח. המלצה רביעית זה בעצם לקרוא בעוד מאמרים על עוד מאפיינים שאנחנו לא מצאנו ולא חשבנו לחפש, שיכולים לסווג ללחץ וחרדה. והמלצה שלישית היא בעצם לבדוק גם ברמת הפונמה, למשל לבדוק את ה-pitch duration, האם זה משהו שיכול להשפיע ולסווג בעצם ללחץ וחרדה, כי לדעתנו זה כן משהו שיכול להשפיע, לבדוק ממש ברמת הפונמה ולא כמו שאנחנו עשינו על כל המשפט. אז בעצם צעדי ההמשך לבנות לפי כל מה שמצאנו בניסוי הזה מודל שבעצם יצליח לסווג ללחץ, האם בהקלטה שהוא מקבל מוגבל לחץ או לא, וגם אולי הוא יצליח באמת לעשות את הקלאסטרינג הזה שאנחנו קצת לא הצלחנו לעשות ולמצוא פה, אבל אולי אם נעשה את זה בפייתון זה משהו שכן יוכל לקרות. ואנחנו חושבות שאם באמת יהיה מודל כזה שיוכל לסווג, אז הוא יעזור להרבה מאוד גורמים ביטחוניים ומשטרתיים בעצם, לא רק במקרים חס ושלום כמו מה שקרה ב7/10, גם במקרים יותר יומיומיים שבן אדם מתקשר ורוצים לדעת אם באמת יש פה מקרה אמיתי של מצוקה וצריך לעשות משהו דחוף בנידון, שאולי מוקדנית או בעצם בן אדם לא יכול לזהות ומכונה כן תוכל לזהות. אז אנחנו חושבות שמודל כזה ממש יוכל לעזור גם לטווח הרחוק וגם כבר עכשיו לטווח הקצר. אז תודה רבה על ההקשבה, תודה. וש... כן, בעזרת תודה. השם, במודל, לבנות. כן.